ערב טוב, שלום רב לכם, יומן אקדמי, מהדורה נוספת, הערב במהדורה, מחקר חדש על נרטיבים פוליטיים בספרות הילדים לגיל הרך ביפן, בעקבות פצצת האטום ועל השואה בישראל. אנחנו נשמע על קולומבוס, כיצד המסעות שלו השפיעו על ההיסטוריה, וגם על טיפול באומנות חזותית. כל זאת ועוד, מיד אחרי האות. אנחנו רוצים לפתוח בנושא לא שגרתי, לא מדובר עליו הרבה כאן בארץ, אבל דוקטור רוני שריג ערכה מחקר והשוותה בין הספרות של הילדים ביפן בעקבות פצצת האטום שם לבין הספרות כאן בישראל בעקבות השואה. שלום לך. שם. איך הגעת לנושא המחקר הזה? התגלגלתי לזה דרך גם עניין בספרות ילדים וגם עניין ביפן. הגעתי ליפן במקרה, אני הייתי לפני זה בענייני סין ולפני זה במוזיקה. אוקיי, הדרך ארוכה ופתלתלה. כן, זו הייתה דרך פתלתלה. ואז שם נחשפת לספרות הילדים ביפן? זאת אומרת, כן. זה התחיל מיפן, ואז אמרת בוא נשווה מה קורה שם למה שקורה פה? כן, התחלתי באמת בזה שהייתי ביפן, ובכלל התעניינתי בספרות הילדים שם, ומתוך זה הגעתי גם לספרות על המלחמה, שגיליתי שספרות על המלחמה זאת ספרות בעצם כמעט לגמרי ספרות על הירושימה ועל נגסאקי. כן, בואי תדגימי, כי אנחנו ממש לא מכירים את ספרות הילדים ביפן. ספרות על המלחמה, הספרות כן. הזאת, ספרות היא בעיקרה באמת... אפילו לא רק, לא על הירושימה ונגסאקי, אלא על הירושימה, והיא מספרת כמעט לגמרי סיפור אחד שמתחיל ומסתיים ברוב הספרים באותו יום של נפילת הפצצה, במקרה של הירושימה, השישה באוגוסט 1945. ואנחנו עוסקת גם בנרטיבים פוליטיים, איזה נרטיבים פוליטיים עולים מהספרות שם? זה מה שבעצם גיליתי, וגם גיליתי את זה תוך כדי ההשוואה, כי באמת בסופו של דבר הגעתי לאיזו מחשבה שאני רוצה להשוות ולבדוק גם בין ספרות שיותר קשורה אליי לספרות הזאת. ומצאתי שאחד הדברים הבולטים, אדומים בין הספרויות האלה, הוא שנרטיבים פוליטיים, המיינסטרים הפוליטי נכנס בצורה מאוד בולטת גם לספרות הזאת וגם לספרות הזאת. ביפן זה מתבטא בעיקר בקורבניות היפנית, ובזה שבעצם מרכזה כמובן בירושימה, למרות שיש עוד סיפורים של קורבנות יפנים של המלחמה, אבל הם לא נכנסים אל הסיפורים. אבל מה שיותר מזה שזאת הקורבניות היפנית, נעלמים ממנה המון דברים אחרים. כמו? החל מהתוקפנות היפנית ארוכת השנים באסיה עד סוף המלחמה, באסיה ואחר כך מול ארצות הברית ובאוקיינוס השקט, הכיבוש בקוריאה, מעשי הטבח והזוועה שיש להם תעודים, נשות הרווחה, שפחות המין, וגם דברים שבאמת קורבניות יפנית אחרת, כמו הלחימה באוקינאווה וההפצצות על טוקיו ועל ערים גדולות אחרות ביפן, והנפגעים הקוריאנים של פצצות האטום, שבעצם הם נעלמים לתקופה ממושכת. ואז את חוזרת לארץ, בוחנת את ספרות הילדים כאן בהקשר של השואה, איזה ספרים את בוחנת בעניין הזה? אני בחנתי את זה לאורך תקופות, הרבה שנים, החל מידידי הקטנים של פרד קמזיה, ועד ספרות של השנים האחרונות, שמסתבר שבמש שנות האלפיים, הז'אנר הזה של ספרות הילדים, מה שביפנית נקרא אהון, ספרי יורים, מתפתח מאוד, ומרבית הספרים ממש לגיל הרך יוצאים בשנים האחרונות. כן. ומה עם קווי הדמיון והשוני שאת מוצאת בין הספרות היפנית והישראלית? אז הדמיון הוא באמת בזה שהאמירות הפוליטיות האלה, המיינסטרים הזה נכנס בצורה ברורה, גם בספרות בישראל, למרות שבספרות בישראל השוני הוא שיש התפתחות יותר גדולה במשך השנים, שינוי יותר גדול, אבל אם מדובר על השואה והגבורה בשנים הראשונות, או במיוחד על השואה והתקומה, אז זה קיים אפילו עד היום. השוני הוא באמת שיש... קודם כל יש התפתחות יותר גדולה, שינויים יותר גדולים בחברה הישראלית בכלל אני חושבת, וגם זה משתקף בספרות הילדים בישראל מאשר ביפן. אבל בהקשר של מלחמת העולם השנייה, על מה גדל הילד היפני ועל מה גדל הילד הישראלי היום? אז כל אחד גדל על הדברים שקשורים אליו, זאת אומרת, אולי לנו זה ברור מאליו שסיפור המלחמה שלנו הוא סיפור השואה, אבל זה מה שקיים כמעט לגמרי. הסיפור של המלחמה שלהם הוא כמעט רק סיפור הירושימה וקצת סיפור נגסאקי. על זה הם גדלים, והם באמת גדלים שם על סיפור הקורבניות היפנית. ואנחנו לא? לא על קורבניות או לא על... לא על קורבניות? על איזושהי קורבניות, אבל שהיא גם הירואית בהתחלה, בהתחלה יותר הירואית, אם בהתחלה בכלל היו רק סיפורי הפלה, אחר כך סיפורי גבורה אקטיביים, מרידות הגטאות, פרטיזנים, אחר כך זה הופך יותר לבאמת סיפורים על תקומה, זאת אומרת, חיבור ישיר בין השואה לחזון הציוני, וזה מתבטא בסופם של הסיפורים בעיקר,
וסיפורים יותר של השנים האחרונות, יש לפחות בחלקם, אבל יש מגמה, אני חושבת, של כיוון של סיפור שהוא יותר אישי ואנושי, מאשר סיפור עם מסר ציוני ברור. דוקטור רוני שריק, תודה רבה לך. תודה רבה לך. ובאותו עניין, במסגרת הפינה יומן קריאה, אנחנו רוצים להציג לכם עכשיו את הספר הירושימה, שכתב העיתונאי ג'ון הרסי. הספר מספר את סיפורם של 6 ניצולים מהפצצה האטומית ואת שאלה בגורלם עם השנים. דלקות כבד בדרגות חומרה שונות נגרמות על ידי מספר נגיפים. לעתים המחלה מאובחנת בשלב מאוחר יחסית, משום שהתסמינים הראשונים דומים מאוד לתסמינים של מחלת השפעת. עוד על דלקות הכבד מסוג A, B ו-C במגזין בריאות היום, המשודר ברצועת המדע והרפואה כאן בערוץ האקדמי. More than 5 million individuals in the United States have chronic viral hepatitis. This disease often progresses to cirrhosis of the liver, which means scarring of the liver, and then can progress on to cancer of the liver. Hepatitis A, B, and C are the most common forms of hepatitis. These diseases are very democratic. They affect men, women, and children of all races and all backgrounds throughout the United States. Hepatitis A is the most common hepatitis virus that we diagnose in the United States. When it develops, it will last for 2 to 4 weeks, depending on how sick the individual is. It will present with a flu-like illness. Many of the hepatitis viruses present that way. And what alerts an individual to the fact that this is involving their liver is when they develop jaundice. For the estimated 200,000 people infected with the hepatitis A virus each year, there is good news. Most will recover without serious or long-term health problems. Those infected with the hepatitis B virus, however, face a much more severe disease. The number of patients who are infected with hepatitis B in the United States is thought to be approximately 1 million. Approximately 20 to 25% of these patients will probably die as a result of the chronic hepatitis B. The patients who are asymptomatic with hepatitis B are usually discovered when they come in to donate blood, where they would be tested, or they may come for a routine examination to a physician. The hepatitis A virus does not result in chronic infection, and most adults are able to fight off infection with the hepatitis B virus. This same scenario, however, does not hold true for people with hepatitis C. In patients who contract hepatitis C, up to 85% of them develop a chronic infection with the virus. That translates into about 4 million people in the United States. Many patients with chronic hepatitis C don't have any symptoms at all, but when they do have symptoms, they can be mild or they can be fatigue, weakness, lack of energy. Most new cases of hepatitis C occur in young adults aged 25 to 40 who may not learn that they are infected until years or sometimes decades later, after the complications have set in. Undiagnosed, they risk serious liver damage and may unknowingly infect others. שרק נהיה בריאים, התוכנית המלאה המשודרת ברצועת המדע והרפואה כאן בערוץ האקדמי. ועכשיו אל משהו יותר סימפטי. כריסטופר קולומבוס, אדמירל הימים, נחשב לאחר מותו, לפני 500 שנה, לאיש שגילה את אמריקה. מי בדיוק היה קולומבוס? כיצד מסעותיו השפיעו להיסטוריה? אנחנו רוצים לשוחח על כך עם דוקטור אירן שלב, היסטוריון של אמריקה המוקדמת. שלום לך. שלום. אז בוא תגלה לנו את אמריקה, קודם כל קצת על קולומבוס האיש. קולומבוס האיש הוא חידה. למרות שיודעים עליו יותר כמעט מאשר על כל אדם במאה ה-15, יש עליו הרבה פרטים שקשה לנו לדעת בדיוק. הוא כנראה נולד בגנוע, איטליה, ב-1451, למרות שיש הרבה לאומים שמנסים לנחס אותו, כולל יש גם תיאוריה יהודית, כמובן, גם פולנית. ספר לנו עליה. אין הרבה מה לספר, כלומר, יש חוקרים שטוענים שהוא ממוצא יהודי, כנראה לא נכון, יש גם ורסיה פולנית, כלומר, קולומבוס מוורשה. כנראה שהוא היה איטלקי. אוקיי, ומה קורה איתו? הוא בגיל צעיר יורד ים, אבל גם אדם שמשכיל מאוד,
מדובר בתקופת הרנסנס, הוא נחשף אל המדע החדש, אל הפילוסופיה החדשה, ובאיזשהו שלב בשנות ה-80 הוא בעצם נהיה פנאטי לרעיון אחד, להפליג באוקיינוס האטלנטי עד שיגיע לאסיה. כן. אוקיי, אז זאת אומרת, זה לא פתאום קם בן אדם באוגוסט 1492 ויוצא לדרך. לא. זה תוכנן עוד הרבה מראש. תוכנן הרבה מראש, שנים רבות שהוא בעצם רוצה להראות לאלו שמפליגים דרומה, מדרום לכיף התקווה הטובה באפריקה, ומגיעים אל הודו דהיום, שאפשר לעשות את זה גם בהפלגה מערה. אוקיי, ואז מה קורה? מנסה לשכנע את האומה יורדת הים המתקדמת ביותר, את הפורטוגזים, נכשל מספר פעמים, עובר... זאת אומרת, זה היה דחף אישי שלו, אף אחד לא שלח אותו. היה דחף אישי שהמוטיבציות שלו הן גם כן שנויות במחלוקת מאוד. למשל, מה, למה? יש מי שאומר, וזה הוא מעיד על עצמו, שיש בו דחף מיסטי, דתי, נוצרי מאוד, הוא באיזשהו שלב מתחיל לחתום בתור, במקום כריסטופר, קרייסט, כלומר, הוא רואה את עצמו כדמות אלוהית, אבל כמובן שלא רק הגוספל, אלא גם גוד וגלורי. סליחה, גוד וגלורי. כלומר, ממון ותהילה. אוקיי, אבל הוא ממשיך ומגיע, אבל למה השליחות האלוהית צריכה להוביל אותו להודו? הוא רואה את עצמו בתור מגלה נתיבים חדשים, הוא כמובן לא משער בנפשו שהוא ייפול ויגלה יבשת נעלמת או בלתי ידועה. מנסה לשכנע את מספר שתיים בתור, הם פרדיננד ואיזבלה הידועים לשמצה מבחינתנו לפחות, כן. מלכי ספרד. בסופו של דבר, אחרי מאמצים לא פשוטים, מצליח לשכנע אותם בעצם בגלל טעות בחישוב שלו. הוא חושב שהיקף כדור הארץ הוא לא 40 אלף קילומטר אלא 30 אלף. הוא טועה גם בגודלה של אסיה, הוא חושב שאסיה יותר גדולה מאשר היא במציאות, וכששני הנתונים האלה מתחברים, הוא חושב שהוא יכול להפליג. כן. והנתונים השגויים האלה גם גרמו לו לפספוס הגדול? לא גרמו, אלא אם לא הייתה אמריקה באמצע, הוא לא היה מגיע לשום מקום, כי הספנות באירופה באותו זמן לא הייתה מאפשרת לו לחצות את כל המרחק הזה, אבל הוא בהפלגה, יש לו שני יומנים. יומן אחד שהוא רושם את מספר הקילומטרים מדויק שהוא עובר, ואחד שהוא רושם מספר קטן יותר, כדי שהצוות שלו אומר, אם במקרה טעיתי, שהצוות לא ידע. אוקיי, מתי הוא מבין שהוא טעה? הוא לא מבין שהוא טעה. הוא במהלך חייו, הוא מגיע לאמריקה, כלומר לאיי הבהאמה, באוקטובר 1492, נוסע עוד שלוש פעמים במהלך חייו, ובעצם אף פעם לא מבין שהוא הגיע גילה יבשת חדשה, כמו שאנחנו יודעים, הוא קורא לאותם ילידים שהוא פוגש, קורא להם אינדיאנים, כלומר, תושבי הודו. כן, והשאר כמעט היסטוריה, זאת אומרת, אנחנו מדגישים את הנקודה הזאת, קולומבוס לא ידע עד סוף ימיו, הוא בעצם היה בטוח שהוא בהודו. מתי אמריקה, אם כן, הופכת לאמריקה? שמה אמריקה ניתנה בתחילת המאה ה-15 על שם אמריגו וספוצ'י, עוד מגלה ספן. שמגיעים אחרי קולומבוס? מגיעים אחרי קולומבוס, כלומר, בעצם החשיבות של קולומבוס היא לא האיש, אלא התהליך שהוא מתחיל, תהליך של מפגש בין תרבויות, מפגש ביולוגי בין חיידקים שהיו מופרדים שנים רבות וגורמים לשואה הנוראית של הילידים האמריקאים, אבל גם זנים חקלאיים. אנחנו מכירים את העגבניות, תפוחי אדמה, תירס, בגלל אמריקה, טבק, שוקולד, יש גם מהצד של אירופה מגיעים סוסים, תרנגולים, חזירים, כלבים, משנים באופן דרמטי את את העולם שלנו. כן. טוב, ועכשיו באמת היסטוריה. תודה רבה לך, באמת גילית לנו את אמריקה. תודה. תודה. אנחנו עוברים לנושא אחר. היכולות המוטוריות והנפשיות הנדרשות מילדינו עם הגיעם לבית הספר שונות מאלה שנדרשו מהם בגן הילדים. על הכישורים הנדרשים בכיתה א' ועל חשיבות ההכנה של הילדים לקראת המעבר הזה, דיברה דוקטור בתיה אנגל יגר בתוכנית מוכנות לכיתה א'. הנה קטע מהדברים. המעבר לכיתה א' הוא מעבר משמעותי. שדורש מהילד הרבה יכולות. כמו כל מעבר, ברגע שהילד מגיע מצויד מבחינה רגשית, מבחינת תפקודים שונים, הכל עובר הרבה יותר חלק. בכיתה א', הילד נדרש לדברים יותר מורכבים מאשר בגן.
הוא צריך לעבור להיות מסוגל מבחינת התנועה שלו, להיות מצד אחד מספיק יציב כדי לשבת ליד שולחן לאורך זמן, יום שלם, ומצד שני להיות מסוגל לעשות תנועות מורכבות עם הגוף שלו, תוך כדי תאום בין צד ימין לצד שמאל, בין יד אחת ליד שנייה, בין יד לעין. כל הדברים האלה יאפשרו לו למשל כתיבה. בזמן הכתיבה הילד צריך עם יד אחת להחזיק את הדף, ועם היד השנייה להחזיק את העיפרון ולכתוב בצורה רציפה. בנוסף, ילד צריך להיות מסוגל מבחינה תפיסתית לדעת מהי תפיסת כמות, מהי תפיסת צורה, להיות מסוגל לתפוס מרחב, כיוונים. שוב, אם אנחנו לוקחים משימה של כתיבה, הילד צריך לדעת לכתוב אותיות, הוא צריך לדעת לתכנן את האות למעלה, למטה, להתארגן בתוך מחברת, בתוך דף, בתוך שורה, להכיר את הצד של, את הצד הימני, את הצד השמאלי, לדעת שאנחנו כותבים מימין לשמאל. מבחינת חשבון, כדי ללמוד חשבון, הילד צריך לדעת לתפוס כמויות, לכתוב מספרים. כל הדברים האלה הם דברים מאוד מאוד מורכבים שדורשים ממנו גם חשיבה מופשטת וגם יכולות מאוד מאוד מורכבות. הילד צריך להיות מסוגל להתרכז לאורך זמן, להתרכז בשיעור, להקשיב רוב הזמן למורה. אם בגן הסביבה הייתה מאוד אינטימית, עם סדר יום מאוד מגוון, משחקי, עכשיו אנחנו עוברים לבית ספר שהוא סביבה הרבה יותר גדולה, עם הרבה ילדים, עם צוות חינוכי רחב מאוד. הילד צריך למצוא בתוך המבנה המאוד גדול הזה את הכיתה שלו, את המקום שבו עושים מסדר, את אולם הספורט. כל הדברים האלה בעצם דורשים ממנו שוב להיות מסוגל מבחינת חשיבה להתארגן, למצוא, להיות מסוגל מבחינה רגשית לקחת על עצמו את תפקיד התלמיד, להכין שיעורי בית, לארגן את התיק. מרכז ברמן לייעוץ פסיכולוגי באוניברסיטת חיפה מציע טיפולים באומנות חזותית שמודדים את המטופלים להתבטא באמצעות צבעים וחומרים שונים במקום במילים. שלום לדבורי לוי, אשר תעביר את הטיפולים במרכז. קודם כל, מי קהל היעד של הפעילות הזאת? סטודנטים, אנשי סגל של האוניברסיטה. שצריכים להגיע לטיפול בגלל בעיות שונות. מגוון רחב. למשל. מגיעים בגלל לחץ בלימודים, בגלל בעיות שמסוחבים מילדות ובהמשך. שמתגלים רק בתקופת הסטודנטיאליות. יש אוזן קשבת יותר. עכשיו, איך הרעיון דווקא באומנות חזותית, הטיפול הזה? הטיפול נכנס, המדיה הזו נכנסה לפני כ-3-4 שנים במרכז ברמן. החליטו לפתוח, זה בעצם במדור הקליני, בעיקר פסיכולוגים. החליטו להכניס עוד מדיה, תרפיה באומנות, שבא בעצם לאפשר לאנשים שהשפה, שהמילים אינן שגורות בפיהם, שהם רוצים, שאפשר להגיע, לאו דווקא, לא רק, שהמילים אינן שגורות בפיהם, אלא שאפשר להגיע, שהשפה דווקא רעותה מדי, ואז כדי להגיע לרבדים עמוקים יותר. השימוש בחומרי האומנות יוצר סימבולים ודימויים שמאפשרים טיפול רחב יותר. כלומר, המטופל מגיע, מתבטא באמצעות אומנות, גם אין לו שום זיקה ושום קשר לאומנות. פשוט לוקח דף, בואי תדגש. אין צורך, ממש אין צורך בניסיון קודם, או באיזה כישרון גדול. אפשר לצייר ילד. אפשר לצייר גם לא משהו ככה קונקרטי. הרעיון בתרפיה באמנות הוא באמת להגיע ל... יש כמובן שימוש במילה, אבל גם ללא צורך במילה, להגיע לדברים מודחקים ברובד רבדים עמוקים יותר. זאת אומרת, זה בעצם טיפול שמתאים לכל אחד. לכל אחד. ואחת, כמובן. יש כבר ניסיון בטיפולים כאלה בעבר שהוכיח את עצמו? את אומרת שזה 3 שנים הוכנס בעניין הזה, אבל... בעולם הרחב זה שיטה מקובלת, כן, עם דוגמאות מוכחות.
בהחלט, משנות ה-30. כן. הטיפול הוא קבוצתי או בודד? הטיפול במדור הוא בודד, הוא פרטני. Mm-hmm. אבל הטיפול הוא בהכרח גם קבוצתי, כמו בתרפיות אחרות. תודה רבה לך. אנחנו נמשיך לעקוב אחר הפרויקט הזה, דבורי לוי, תודה רבה. תודה. אנחנו עוברים לתחום אחר, תחום הקולנוע, מנהל הקרן החדשה לקולנוע וטלוויזיה, דוד פישר, שוחח בערוץ האקדמי, מבקר הסרטים יהודה סתיו על מקומה ועל המאפיינים של סרטים דוקומנטריים ישראלים, תוך התמקדות בסרטים שהוא עצמו ביימני. אתה יודע, ישנו אחד הקטעים היפים יותר בסרט, הוא אותו קטע שבו אתה יוצא עם אחיך אהרון אל לב הים, אתם שתים בסירה, יוצאים אל לב הים, ושם באחד הרגעים הדרמטיים ביותר של הסרט, אתם שניכם נפתחים אחד לשני, באופן שכמותו לא ראיתי עד היום, לא בקולנוע התיעודי הישראלי וגם לא בקולנוע התיעודי העולמי. אולי נראה את הקטע קודם, ואחר כך אני רוצה לשאול אותך על הטכניקה של איך הגעת לצלילות הזו של הקטע הזה. תשאל אותי גם על המקום של הקטע הזה בתוך הסרט. אוקיי, בוא נראה את הקטע. מה, לא מסקרן אותך? לדעת, קרה, לא קרה, נלמה, לא נלמה, לקחו אותה, אולי חיה, אולי הייתה מאוד אחות. היא ישירה. אולי? האמת היא, הסיפור ממילא כל כך עצוב. באמת, אתה יודע, של ההורים והכל. למה אתה צריך עוד? כאילו, מה הסדו הזה? נניח, אתה יודע, אני מקווה שאין. נניח שנחפש ונחפש, אין. אבל תאר לך אם יש, אני לא יעמוד בזה. זה הברבנל מיד. לא, באמת אני אומר, אני לא יעמוד בקטע. לא יודע. לא יודע. אני בא אל השיעורים במשפטים, אל העבודה בעיתונות, אל כל דבר שאני עושה עם המטען שלי. אתה נזכר בבית, בהורים, בפתגמים של אמא, שתהיה ילד טוב, כי אין לי כוח לכלום. אין לי כוח... תוכנית המלאה משודרת ברצועת התרבות והאמנות כאן בערוץ האקדמי. זה המקום להזכיר לכם שוב את לוח המשדרים החדש של הערוץ האקדמי. תוכניות הערוץ מחולקות מעטה לרצועות נושא, בכל שעה עגולה רצועה בנושא אחר, מה שיאפשר לכם למצוא בקלות את הנושא המעניין אתכם יותר. ב-10 בבוקר רצועת חברה, לאחר מכן תרבות ואמנות, מדע ורפואה, כלכלה ומשפט, ביטחון ומדינה. כל ערב ב-16:30 כאן יומן אקדמי בשידור חוזר, ושוב רצועות השידור גם בשעות הערב החל מהשעה 5 רצועת חברה, ב-6 רצועת תרבות ואמנות, ב-7 מדע ורפואה, ב-8 כלכלה ומשפט, ב-9 ביטחון ומדינה, ב-10 מדי ערב כאן יומן אקדמי, ואחרי 10:30 ועד חצות שידורי בחורה של תוכניות חדשות כאן בערוץ האקדמי. אנחנו גם נשמח לקבל את הפניות, ההצעות, התגובות שלכם על שידורי הערוץ. אפשר להגיע אלינו דרך אתר האינטרנט שלנו tv.proj.ac.il. באתר תוכלו למצוא גם את לוח המשדרים המלא והמעודכן של הערוץ האקדמי. תודה שהייתם איתנו, יומן אקדמי, גם מחר. להתראות.